טוב, הגעתם למדריך של איך להוסיף כתוביות לסרט, אז בואו נתחיל. כדי להוסיף כתוביות לסרט אנחנו משתמשים בשתי תוכנות, Subtitle Workshop 4 ו-Pocket DVX Encoder. הקטע שאנחנו הולכים עכשיו לתרגם הוא קטע מהסרט Transporter שנלקח מיוטיוב. זה הקטע. יכול להיות שאתם לא תראו אותו טוב, לא נורא, נמשיך הלאה. עכשיו. אנחנו נכנסים לסאב-טייטל וורקשופ 4, זה האזור העבודה שלנו. ככה בדרך כלל אמור להופיע לכם. כאשר אתם לוחצים על הכפתור פה, מופיע האזור של הסרט שתוכלו לראות, יותר נוח, אפשר לשחק פה עם הצדדים, בלאגן, הבנתם? טוב, בואו נוסיף כתובית חדשה, File, New Subtitle. עכשיו יש לנו פה שתי משתנים, Show ו-Hide. Hide זה מתי הכתובית תיעלם, Show זה מתי הכתובית הופיעה. צד ימין מופיע לכם הזמן. פה יופיע הזמן של הסרט, מה האורך המלא של הסרט. פה זה המקום שעצרתם בטיימליין, בציר הזמן שלנו פה. בואו נוסיף סרט ונוסיף כתובית אחת. הולכים לוידאו, Open, ובוחרים בטרנס. במקרה שלי, הנה הסרט רץ. אוקיי, עכשיו שתי שורט קאטים קצרים. קונטרול ספייס כדי להריץ את הסרט, ואם אתם רוצים לעצור, קונטרול ספייס עוד פעם. עכשיו, כדי להוסיף כתוביות יותר מהר, עושים אינסרט וממשיכים, וזה יכתוב את הזמן לפי המקום של הטיימליין. עכשיו נעשה סרט חדש רק רגע. אוקיי, עכשיו אני הולך להוסיף תרגום לקטע קצר. אנחנו הולכים לעצור איפה שהבן אדם התחיל לדבר. לא לפני ולא אחרי, כי אחרת הכתוביות לא יהיו במקום וזה לא יהיו מובן. אוקיי, עצרנו פה. עכשיו, כמו שאמרתי, בצד ימין מופיע לנו שתי זמנים, זה האורך של הסרט, זה המקום שעצרנו, בואו נוסיף תרגום. המשפט שהוא הולך להגיד זה משהו כזה. הנה. זה מה שהוא אומר, וכתבתי אותו באזור של הטקסט, שאני רוצה לתזמן אותו. כפי שאתם רואים מכאן זה 919, זה מתחת לשנייה, זה המקום שאנחנו צריכים להגיע, אנחנו הולכים לפה, לשואו, קודם 919 ו-12. עכשיו אנחנו הולכים לשמוע את זה עוד פעם, ולדעת מתי לעצור. אוקיי, זה עוצר בשתי שניות, אוקיי, בואו נעשה את זה ככה. עכשיו בואו נצפה בזה. אוקיי, זה לא הכי מדויק, אבל זה עובד. עכשיו, אנחנו הולכים לפייל, Saves, אנחנו נלמד לשמור. כשאנחנו רוצים לשמור בסוג קובץ מסוים, יש לנו שתי אפשרויות. SRT, שזה בעצם המקובל ביותר, והוא נפתח בנוטפד, מאוד פשוט, מאוד קל לעריכה. SSA, קובץ מסוים, זה אותה עבודה, תמשיכו לעבוד עם SRT. נקרא לזה סתם תרגום, יש לי את זה בעצם פה מוכן, אז בואו נמשיך. יאללה. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים ל-Pocket DVX Encoder. אוקיי, כפי שאתם רואים, נפתח לנו חלון עם מלא מלא תמונות. זה בעצם לאן אנחנו הולכים להמיר את הקובץ, אם זה למחשב, אם זה לפלאפון, למספר דברים. אנחנו הולכים לעשות את זה לטלוויזיה. אז בואו נלחץ כאן. עכשיו, זה מאוד פשוט. התמונה פה אומרת שאנחנו בוחרים את הקובץ שאנחנו רוצים להמיר. השאלה שלנו זה טרנס. פה זה אומר התרגום שאנחנו רוצים להוסיף. התרגום נקודה SRT שלנו. נמשיך הלאה. נעשה זה גודל גופן. זה אל תיגעו. וזה הפונט שאתם יכולים לבחור. החל. עכשיו, פה זה איכות התמונה. פה זה איכות הכל. נמשיך הלאה. אנחנו רוצים לעשות תצוגה מקדימה. בואו נלחץ ונראה. טוב, זה לא תמיד מראה את הכל, אבל זה מה שהולך לקרות. אנחנו עושים המר עכשיו. עכשיו אני הולך לצפות בזה ונראה שזה עובד. You didn't mention you bring company. It's complicated. With you, it's always complicated. כפי שאתם רואים, הכל עובד טוב, הכנתי תרגום מראש.
זהו, מקווה שהבנתם.